כל שישי צהריים אבי פרטוש מארח מסיבות קיץ מטורפות בווילה ספור צפון תל אביב, מהשעה 12 בצהריים ועד 6 בערב. על הסט לילה, החברה למוזיקה. יאסו עומרי انت عمري ياسو عمري انت عمري עברתי דרך החיים עם מה גם אני אורח בצעוני חברים לכולם אני סולח לילות שימחתי אנשים את העצב לי שמעתי על הרגעים הכי קשים מעולם לך לא סיפרתי שם הייתי לבדי הנשמה גם הלך אימא תמות נפלו אל סוד הלילה רק אלוהים שמר עליי דמי חיי היו קלים לא כל הנוצץ זהב וידעתי גוזלים עד אחרון ימי אותם אוהב ועיני כולם אני זוהר אך מאחורי הדלת הלבד גמור